ערב טוב, גיא, שלום. מיד במהדורה עדכונים מהדרום, אחרי ירי הרקטות שהתחדש היום. נדבר גם על הסיפור הטרגי של משפחת מרק ששכלה את אבא משפחה מיקי בפיגוע לפני שנה, ונפרדת היום גם מהבן שנהרג בתאונת דרכים, וגם על סדרת הכתבות שלנו על תמונת המצב 30 שנה אחרי העלייה הגדולה מברית המועצות. הפסקה של דקה ומתחילים. זה אתה. וזה מוש. חבר שלך. לשניכם אכפת מהמדינה, אבל מוש אומר שצריך לעשות יותר. אתה אומר ברור, ברור, אבל הוא באמת מתכוון לזה. פתאום מוש אוסף חתימות, מוש מגייס פעילים, מוש מקים מפלגה. למוש יש מטה, לך אין מטה, אתה לא מוש. מוש קורת בריתות, מוש הולך לבריתות. למוש יש מצע, מוש על חולצה, אתה לא על חולצה, אתה לא מוש. מוש מוביל את הגוש. אז לא, אתה לא מוש. אבל לך יש את הדרך שלך להשפיע. בתשעה באפריל אתה הולך להצביע. לא חייב למוש, הוא לא ידע. תגידו, חשבתם פעם מה עובר על כל החבילות שהזמנתם ברשת? כן, גם הסמלה שהזמנת לחתונה של החברה הטובה שלך. תכירו את מרכז הסחר המקוון של דואר ישראל. זה מרכז המיון הארצי, אליו מגיעות כל החבילות שלכם. אז ככה, רק ב-2018 דואר ישראל חילק לכולנו כ-65 מיליון חבילות. תקשיבו טוב, כ-65 מיליון. אז איך מתמודדים עם כזאת כמות מטורפת שרק עולה ועולה? את החבילות שמגיעות לכאן ממיינים על ידי מצלמות אנליטיות לצורך בקרה מרבית ומסירה מדויקת. הייטק, המקום הזה עובד מסביב לשעון. רוב החבילות מגיעות לנקודת המסירה בתוך 48 שעות בלבד מרגע שהן נוחתות בישראל. בכל שנייה נמסרות בממוצע שתי חבילות. הופ, עוד שתי חבילות נמסרו. זה רק אחד המהלכים החדשניים שדואר ישראל עושה בשנים האחרונות. אין מה לומר. מהפכה. דואר ישראל 2019. מחברים עולמות בשבילך. חדשות הערב. בצל ההבנות עם חמאס, שוב ירי לעוטף. אנחנו עורכים לקראת כל התפתחות. זה הדרך שבה אנחנו מנהלים את העניינים. ישראל צפויה לאשר השבוע העברה של מיליוני דולרים מקטר לרצועה. נתניהו נמנע מכינוס הקבינט כי הוא יודע שאני אתנגד לעסקה המבישה עם חמאס. בחירות 2019, התוכניות של המפלגות הגדולות לישורת האחרונה של הבחירות. אי אפשר להשפריץ רפש כל הזמן ולהפיץ אותו בלי הפסקה. דרי בשיחה עם פעילי שס מצהיר שלא יושב עם גנץ, גם אם לפיד יוותר על הרוטציה. יוותרו את הרוטציה. הקשר שבין ראש הממשלה לבין דודו. בתי החולים בישראל שבהם פועלת חברת הציוד הרפואי של נתן מיליקובסקי. יש ניסויים קליניים שנערכים פה בארץ, בבתי חולים. גם בארץ וגם בחול. חצבת בתינוקייה, פרסום ראשון. יולדת חלתה ועשרות תינוקות נחשפו לנגיף. הטרגדיה של משפחת מרק. שנתיים וחצי לאחר שהרב מיקי מרק נרצח בפיגוע, בנו הבכור שלומי נהרג בתאונת דרכים. כאח בכור, אני מרגיש המון המון אחריות כלפי שאר האחים. סדרת כתבות חדשה, המיליון החמישי, במלאת 30 שנה לעלייה מברית המועצות. זה היה גזענות שרוסי, שזה משהו... זה משהו מגעיל, זה משהו זבל. בפרק הראשון, גל העולים הראשון עדיין לא שכח את תחושת ההשפלה. ההפתעה הגדולה כשעלינו לארץ זה היה שפתאום גילינו שאנחנו לא יהודים. שם זה לפי אבא, אז שם הייתי יהודיה ופה פתאום נהייתי לבור ומאק. וגם גשם שוטף באביב. שרון וקסלר עם התחזית להמשך השבוע. תורה. חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום וערב טוב לכם. הפסקת האש המדשדשת קורסת שוב אחר הצהריים עם ירי לעבר יישובי העוטף. מסתיים בנפילה בשטח פתוח.
ובזמן שתושבי הדרום לא יכולים לשוב לשגרה, ישראל צפויה להגדיל מחר את שטח הדייג בעזה, ובהמשך השבוע לאפשר העברה של מיליוני דולרים מקטר. כל זה קורה, נזכיר, 9 ימים בלבד. לפני הבחירות, איתנו הערב גילי כהן ורועי שרון באולפן, יציג זו הארץ בעוטף עזה, נהיה גם מחוץ לפגישתם של ראש הממשלה ונשיא ברזיל, ובתל אביב, בכינוס של כחול לבן, נמצא מיכאל שמש. גילי, אנחנו מתחילים איתך, ערב טוב. עד היום שמענו על הקלות המסתמנות מדיווחים של פלסטינים וגורמים עלומים כאלה ואחרים. הערב ישראל הרשמית מאשרת. נכון, בישראל מאשרים החל ממחר, למרות ירי הרקטות גם הלילה, גם היום, ישראל תנקוט בצעדים נוספים, בהקלות נוספות עבור רצועת עזה. אבל אגב, זו לא בהודעה רשמית, ישראל הרשמית לא ממש מצהירה על כך. הטעמים כמובן פוליטיים, אבל גורמים שמורים בנושא מאשרים בשיחה איתנו. החל ממחר יהיו עוד הקלות לרצועת עזה, וההקלה הראשונה היא הרחבת שטח הדייג לפלסטינים, לדייגים ברצועת עזה, ל9 מייל ימי, אחר כך 12, ייתכן בהמשך השטח יורחב אף יותר. ויש עוד נקודה, במהלך השבוע הקרוב ישראל צפויה לאשר עוד העברת כספים מקטר לתוך הרצועה. זו המנה האחרונה של הכסף הקטרי שאמור לעבור לתוך הרצועה, אבל מבחינת קטר הם מוכנים להגדיל את הסכום, 30, אפילו 40 מיליון דולר, לתוך הרצועה. ישראל כבר בדיונים בנושא, ואם הדברים באמת יימשכו, אם השקט יימשך, ככל הנראה ישראל צפויה לאשר גם את ההגדלה הזו. שקט במינונים מסוימים לפחות. טוב. עוד על היממה האחרונה ועל ההבנות המסתמנות בכתבה של גילי כהן. גם היום המציאות בעזה שברירית מתמיד. רקטה שוגרה מרצועת עזה לשטח ישראל מתפוצצת בקרבת הגבול על אף המגעים להבנות עם חמאס. אחרי סוף שבוע מתוח של הפגנות ולמרות ירי 5 רקטות הלילה, ראש הממשלה נתניהו אישר את פתיחת המעברים לעזה שהיו סגורים מאז ירי הרקטה לשרון. בלחץ כבד מצד מצרים, ישראל נערכת כבר לשלב הבא, שהוצג בפני שרי הקבינט. אם השקט יחזור לגבול, כולל הפסקת בלוני הנפץ וההפגנות האלימות, בירושלים יאפשרו להגדיל את הסחורות שנכנסות לעזה, ירחיבו את שטח הדייג, וגם יאפשרו את המשך הכנסת הכסף הקטרי, אפילו את הגדלתו. יש מגעים עקיפים. יש מגעים. עם החמאס. יש מגעים שהקבינט אישר אותם מזמן, אגב, בנוכחות ובהשתתפות מי שהיה שר ביטחון, מי שרוצה להיות שר ביטחון ומדבר היום מחוץ לקבינט. כל הדברים האלה אושרו, זו המדיניות, לא צריך לכנס קבינט, אגב, כדי להמשיך את זה. על אף הירי לדרום וההתפתחויות האחרונות, ישיבת הקבינט שתוכננה ליום רביעי הקרוב בוטלה. בתזמון מקרי, זה קרה לאחר שהשר נפתלי בנט, מי שלרוב יוצא נגד מעורבות המשפטנים, קרא ליועץ המשפטי לממשלה להורות על כינוס הקבינט. ביטול הקבינט הביטחוני הוא הפקרת תושבי הדרום בשביל פוליטיקה. כשנופלים טילים על הדרום, תושבי הדרום והגנה עליהם מפני רקטות לא יכולים להיות בני ערובה של קמפיין הבחירות. נתניהו נמנע מכינוס הקבינט כי הוא יודע שבדיוק כמו במבצע להשמדת המנהרות בצוק איתן, אני אתנגד לעסקה המבישה עם חמאס ואני אוביל תוכנית יצירתית להכרעת חמאס. ואחרי ההבנות, המגעים, המתווכים והכספים, המצב בדרום ממשיך להיות מתוח גם בשעה זו. הנחיתי להשאיר את כוחות צה"ל בפריסה מלאה סביב רצועת עזה. זה כולל טנקים, ארטילריה, כוחות יבשה, כוחות אוויר. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, ואם נידרש לכך, גם למערכה רחבה. המפתח לשקט בגבול, כמו בכל אירועי השנה האחרונה, נמצא דווקא בעזה, כשישראל נכנסת לשבוע האחרון לפני הבחירות. איציק זוארץ כתבנו בדרום, 6 רקטות כאמור משוגרות לישראל מהלילה ועד לשעה זו. מה תמונת המצב שלך? כן, דוריה, קודם לספר מה אומר מפקד פיקוד הדרום, האלוף הרצי הלוי, ממש בשעה האחרונה בטקס הרמת כוסית לכבוד הפסח בפיקוד הדרום בבאר שבע. אומר, ארגונים סוררים ירו הלילה. אנחנו לא יכולים להבטיח לפחות עכשיו שקט, אבל עובדים על זה קשה מאוד. נכונו לנו עוד אתגרים גלויים וסמויים, ואנחנו ערוכים
בצורה מאוד מאוד מסיבית בשטח, ואתם יכולים באמת לראות את זה מאחוריי. וכמו שאמרת, 6 רקטות נורות לשטח ישראל במהלך היממה האחרונה, 5 רקטות שנופלות משטחים פתוחים במועצה האזורית אשכול, רקטה אחת נופלת בשטח הרצועה, היא נורית ממש קצת לפני השעה 5 בערב, וצריך לומר, ואני מדבר בעיקר לתושבי עוטף עזה, אנחנו עוד לא שם, הרגיעה, ההסכם הזה עדיין לא נחתם, צריך אולי לחכות בסבלנות, הימים הקרובים יכול להיות שיהיה בהם עוד ירי, גם של רקטות, גם בלוני נפץ, אבל אנחנו רואים ששני הצדדים מאוד רוצים בהסכם הזה. תראו את ההודעה של דובר צהל במהלך הלילה, הודעה לקונית קצרה, אומרת רק שטנק תקף עמדה של חמאס, לא מאשימים את חמאס כמו שעושים בדרך כלל, חמאס עושה מצידו מאמץ כדי לתפוס את המשגרים, את אותם אנשים ששיגרו את הרקטות, אז צריך עוד קצת סבלנות, הימים הקרובים הם הכי משמעותיים, הכי רגישים, אולי עוד כמה ימים יגיע לכאן השקט שכל כך מגיע לאזור הזה. תודה רבה. איציק רוי שרון כתבנו לענייני צבא, אנחנו איתך, אז שמענו ארגונים סוררים ירו. זאת אומרת, אפשר להגיד, הפסקת האש נשמרת, היא פשוט רק עם חמאס. יש הרבה ביקורת בתוך הרצועה נגד חמאס, על ההבנות שהוא הגיע עם ישראל, על הפסקת אש, אתמול היו 4 הרוגים על הגדר, ולכן אנחנו שומעים את הערכה הזאת גם של האלוף הרצי הלוי, שלא חמאס ירה את הירי. אבל אפשר להבין בזה שחמאס, אם חשבנו שכל מה שקורה ברצועה זה באחריות חמאס, וכשחמאס לא רוצה אף איזה אבן שם לא זזה מהכל במקום, זו לא המציאות. יש ארגונים כמו הג'יהאד האסלאמי וכמו ארגונים אחרים, שהם לא טוב, לא בא להם טוב השקט או ההבנות האלה, והם מנסים לאתגר את חמאס ולפרוץ את ההבנות, ולכן הם מבצעים את הירי הזה. ועדיין, רקטה כזאת, אם היא פוגעת בתוך שטח ישראל ויש לה נפגעים, המשמעות היא כמובן אחרת. זו המשוואה הגומה שאנחנו מכירים וחיים איתה, ולכן זו הסיבה שצהל משאיר את כל הכוחות שהוא הביא בשבוע האחרון לדרום, עדיין משאיר שם, לא מצמצמים את הכוחות, כי עם כל הרצון המאוד ברור של נתניהו לא להיגרר עכשיו לאימות שבוע לפני בחירות, עדיין תקרית אחת עם נפגעים ואנחנו בתוך סבב. בהחלט, תודה רבה, רואי. פוליטיקה עכשיו, ידיעה שבני גנץ, יושב ראש כחול לבן, יכול למצוא בעניין. עד עכשיו סרבו החרדים לשבת בממשלה שיעיר לפיד יעמוד בראשה, אבל המסר הבא שיוצא היום משס מרחיב מאוד את הסירוב הזה. יושב הראש אריה דרי אומר שמפלגתו לא תשב גם עם גנץ, גם אם יבוטל הסכם הרוטציה עם לפיד. עקיבא וייס, כתבנו לענייני דתות, מביא ערב תיעוד בלעדי מכינוס הפעילים. אריה דרי ומפלגת ש"ס לא ישבו עם מפלגת כחול לבן בקואליציה, גם אם יבטלו את סבב הרוטציה בין גנץ ללפיד. את הדברים האלה אומר יושב ראש ש"ס בכינוס פעילים היום בחדרה. למדתי אתמול, נשים, בבקשה, יבטלו את הרוטציה. יבטלו את הרוטציה. ורק גנצים, לא ילפיד. חושבים שזה אולי יעזור יותר שאנחנו נתמוך בהם. רבותיי, זה לא יעזור. כל עוד שהחיבור הזה לפיד וגנץ ביחד, אנחנו לא נשב, לא נשב איתם בממשלה. בימים המעטים שנותרו עד לבחירות, שווה ועולה האפשרות שמנהיגי כחול לבן יסכימו לוותר על ההסכם הרוטציה בין גנץ ללפיד כדי לשפר את הסיכויים של גנץ להרכיב את הממשלה, ואולי כך להסיר את ההתנגדות החרדית ללפיד. בחדרי חדרים אנשים אומרים חלס ביבי. בחדרי חרדים הם יודעים שיש עם מי לדבר. אבל לא בטוח שיש עם מי לדבר. השר אריה דרי, שכבר התבטא בעבר נגד לפיד, חוזר גם היום על הדברים שאמר נגד לפיד ועל החיבור בינו לבין גנץ. אסור לבזות, אבל ברגע שבצערי הרב, היהודי הזה, עם כל הזכויות שלו, החליט לאמץ את כל המצע של לפיד, והחליט להיות יש עתיד, נתת ליש עתיד לגדול ולשלוט על המפלגה שלו, הוא אימץ את כל המצע שלהם. אנחנו בשום אופן שבו אמרנו נשב איתו. 9 ימים לבחירות נראה כי הניסיונות של מפלגת כחול לבן לצרף אליה לקואליציה עתידית את המפלגות החרדיות לא צולחים. בינתיים המפלגות החרדיות מצהירות נשב בקואליציה רק עם נתניהו. בגני התערוכה, בכינוס של כחול לבן נמצא מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי. מיכאל, מיד נשמע ממך מה בני גנץ אומר שם הערב, אבל קודם למה שצפוי בסוף השבוע האחרון לפני הבחירות. המפלגות מקוות לפחות למפגני כוח בכיכרות.
נכון, דוריה, כאן בגני התערוכה מפלגת כחול לבן מתארגנת לישורת האחרונה, אבל לא רק היא, אלא גם בליכוד ובמפלגת העבודה. אז בליכוד מדברים בשלב הזה על שני אירועים גדולים מאוד בהשתתפות ראש הממשלה נתניהו. אחד סגור כבר לסוף השבוע, צפוי להתקיים ברמת הגולן, ואחד נוסף עדיין לא סגור. הפרטים הללו צפויים להיסגר מחר בישיבה של מטה השטח של הליכוד. בנוסף, מפלגת העבודה, כפי שדיווחנו ערב, שיריינה את כיכר רבין לצורך פעילות פוליטית, יכול להיות שהם יקיימו שם איזושהי עצרת, או בכלל פעילות מפלגתית עם פעילים מהנוכחות בשטח, והקרב על הכיכרות מורגש היטב. בכחול לבן מפרטים היום כאן במסיבת העיתונאים את תוכנית עשרת הימים שלהם, והם מאמינים שלמרות הקשיים והמשברים בתוך הקמפיין, הנוכחות בשטח היא זאת שתביא להם בסופו של דבר את הניצחון. תודה רבה, מיכאל, בגני התערוכה. עכשיו לקשרים בין ראש הממשלה, שהוא גם שר הבריאות, נזכיר, לבין בן דודו נתן מיליקובסקי. בשבוע שעבר חשפנו כאן שחברה שמיליקובסקי הוא אחד מבעליה מבצעת ניסויים קליניים בארץ. הערב אנחנו מביאים את רשימת בתי החולים שבהם מבוצעים הניסויים, וגם עדות לקשריו של מיליקובסקי עם חברה נוספת שפועלת כאן בישראל. צח שפיצן כתב בתחום הכלכלי עם הפרטים. בנובמבר 2017 מונה בנימין נתניהו לתפקיד שר הבריאות. אני מייחס חשיבות גדולה מאוד לבריאות הציבור במדינת ישראל, וחוץ מזה אני שר הבריאות. לבן דודו של נתניהו, נתן מיליקובסקי, יש חברות בתחום הרפואה בארץ. כפי שחשפנו בחדשות הערב בשבוע שעבר, אחת החברות מבצעת ניסויים קליניים בבתי חולים בארץ. יש ניסויים קליניים שנערכים פה בארץ, בבתי חולים? גם בארץ וגם בחו"ל. יכול להיות שבגלל זה ישנה הטענה של איזשהו ניגוד עניינים. לא רואה איך, אבל צריך להתאמץ. מהטופס הזה שהוגש ל-FDA, עולה כי הניסוי החל בבית החולים תל השומר, והחברה ביקשה גם אישור לבצע את הניסוי בביילינסון, אלא ששם הוא טרם החל. כל הפעילות הזאת נעשית בתקופה שנתניהו שר הבריאות. אבות הציונות הרבו לדבר הרבה על הצורך בבריאות הגוף והנפש. נתניהו היה שנים רבות שותף עסקי של בן דודו והרוויח מיליוני דולרים מהשותפות. הוא קיבל מבן הדוד מתנות חודשיות של אלפי דולרים, 300 אלף דולר סיוע משפטי וחליפות יוקרה. אלא שכשנכנס לתפקיד שר הבריאות, לא הצהיר נתניהו על הבעלות של מיליקובסקי בחברות. אתם כבר יודעים מה יהיה בסוף. לא יהיה כלום, כי אין כלום. והנה מיליקובסקי, בביקור משנת 2016, בחברה ישראלית נוספת, העוסקת בייצור סוללות למכוניות חשמליות. גם בחברה הזאת יש לבן הדוד מניות. תודה רבה. במשרד המשפטים בודקים את הנתונים, ואחרי הבחירות יחליטו האם הסכומים שקיבל נתניהו והפעילות של בן הדוד בארץ שעליה לא הצהיר נתניהו, מצריכים פתיחה בחקירה פלילית. אנחנו נהיה בהמשך עם נתניהו בסיום פגישתו עם נשיא ברזיל. עכשיו לעניינים אחרים. מיד לאחר מותה של יסמין רז, בת 20, בת 28 מחולון, לפני כחודשיים, הודיעה המשטרה שאין באירוע חשד לפלילים, ונראה שרז התאבדה. מאז ניהלה משפחתה מאבק עיקש בטענה שלא מדובר בהתאבדות. היום הודיעה המשטרה שהיא עצרה חשוד במעורבות במוות, והמקרה הזה נבדק מחדש. הכתבה של רום ליאור. אני השערה שלי, אם היא נופלת, היא צריכה ליפול פה, אם היא מתאבדת. פה, היא לא הייתה לבד. ליד אנשים, בדרך כלל מי שרוצה להתאבד, לא מתאבד ליד אנשים. שורת העדויות שנאספו בבניין הזה, ההקלטות מיומה האחרון של יסמין והלחץ הכבד של משפחתה, הביאו היום לפתיחת חקירת מותה מחדש. בניגוד לקביעה הראשונה, לפי יסמין רז, זיכרונה לברכה, בת 28, שמה קץ לחייה, הודיעה היום המשטרה שקיים חשד לפלילים באירוע, וכי חשוד במעורבות במעשה נעצר. ההרגשה שלי היא טובה, שפחות יש תיק רצח פה. קודם זה הייתה, היה תיק התאבדות. אני רק מקווה שישאירו את הרוצח. אז אמנם הדרך להרשעה ברצח עוד ארוכה, אבל במשפחת רז משוכנעים לחלוטין כבר עכשיו שלא היה מדובר בהתאבדות. לפי הצרכות, לפי ה... קודם כל זה צרכות אימה. זה לא צרכות של... שמישהו הולך להתאבד. צרכות אימה שמישהו תופס ומעיף. שידע מה הולך לקרות לה. אחת העדויות למה שמתאר דודה של יסמין היא ההקלטות שנחשפו בכאן חדשות, אשר מראות איך בשעות שלפני מותה סולקה מהדירה שבה התגוררה במהלך ריב קולני, וחפציה הושלכו לחדר המדרגות. הנה, אחיה. אני נקיע את הכל, אני מסתדר את הכל. אתם נקיע את הכל. מה את מאשרת פה? לא מאשרת. אני אביא לך משטרה.
כובע שלי. תקשיב לי טוב, זה לא, אני לא ביום אחד, זה לא ברגע אחד. מה? לא ברגע אחד. זה רגע אחד, זה גם יעדי. יאו, מביא לו מלא, אבל יאו. אורי, דבר. מהר. דיירים בבניין שבו התגוררה יסמין העידו כי הדירה שבה גרה, ללא תשלום אגב, הייתה מעין דירת סמים שאליה הגיעו אנשים רבים, וכי באופן קבוע היו נשמעות ממנה צעקות. רק לא יקבל מנה זה עץ, מתחרמלים על החקת הזאת, אוי ואבוי לנו. יושבת עם הרגליים שלה, לחרמם אתכם. לא מכירים אותה? יש לה בושה? כל פרטי הפרשה עדיין נמצאים תחת צו איסור פרסום, אבל במשפחתה של יסמין רושמים היום ניצחון קטן, כשגם רשויות אכיפת החוק כבר מתייחסות אל מותה, כאל אירוע עם חשד לפלילים. עשרות תינוקות בתינוקיה נחשפו לנגיף החצבת, איך זה קרה? התגלה שאישה שילדה בבית החולים חולה בחצבת, קיים חשש כבד שבנה התינוק נדבק בנגיף, וגם הדביק תינוקות אחרים. ראש תחום הבריאות קטי דור, את חושפת הערב את הסיפור המטריד הזה. כן, שלום דוריה, מדובר באישה בשנות ה-30 לחייה, היא אימא לתשעה, היא ביום שישי, הייתה בהיריון, ביום שישי הגיעה לבית החולים פוריה, ילדה ביום שישי בערב את הילד העשירי, את התינוק העשירי שלה, בעצם ביום שבת בבוקר היא מתעוררת עם פריחה, היא מגיעה לתחנת האחיות, עושים לה בדיקות ומגלים שהיא חולה בחצבת. היא כמובן הייתה במגע עם התינוק שלה, היא אפילו הניקה אותו, ולכן יש חשש שהוא נדבק בחצבת והוא קיבל חיסון סביל, אבל התינוק וגם היולדת היו בתינוקיה של בית החולים פוריה, ולכן 26 תינוקות נחשפו לתינוק ונחשפו ליולדת, וגם הם קיבלו חיסון סביל נגד חצבת ביממה האחרונה. במשרד הבריאות בודקים אם יש יולדות נוספות שנחשפו אליה, מי חוסנה, מי לא חוסנה, את מי צריך לחסן. כל זה נעשה היום ויעשה גם מחר. רק עוד נאמר שבעיר טבריה, שם היא מתגוררת, יש התפרצות של חצבת. בחודש האחרון יש 80 בני אדם שחלו בחצבת, בעיקר האוכלוסיות שלא מתחסנות, דוריה. תודה רבה, קטי. תודה. כמעט 3 שנים מאז נרצח הרב מיכאל מיקי מרק בפיגוע ירי בכביש 60. היום נקבע מותו של בנו הבכור, שלומי מרק, בתאונת דרכים. שלומי, אב ל3, נשוי לעסקה שהיא ביתו של אליהו בן עמי מאותניאל, שנרצח בפיגוע ירי בשנת 2000, על הטרגדיות של משפחת מרק, בכתבה של כתבתנו בשטחים, כרמל דנגור. משפחת מרק מאותניאל, שאיבדה את האב מיקי בפיגוע, קיבלה בליל שבת בשורת איוב נוספת. הבן הבכור, שלומי, נפצע אנושות בתאונה. הבוקר מת מפצעיו. כאח בכור, אני מרגיש המון המון אחריות כלפי שאר האחים, ויש לי גם סך הכל, עם זה שאני רוב השבוע לא נמצא, מאוד מורגש, אז להיות שם תמיד. יש לך ילדים, יש לך אחים, יש לך משפחה, יש לך תפקיד, יש לך 1,000 דברים שצריכים שתהיה שם ותעשה את זה. זה קרה ביום שישי לפני קצת יותר משנתיים וחצי. בדרך בין נותניאל לירושלים נשאו האב, מיקי, האם, חווי ושניים מילדיהם. חוליית מחבלים עקפה אותם ופתחה באש. מיקי נרצח. חווי נפצע פצעים קשים, מהם היא סובלת עד היום. אני לא מאמינה שנפרדים. עשרת הילדים מצאו את עצמם במציאות חדשה, ובה הם מנהלים את חייהם לבדם. שלומי הבכור קיבל עליו אחריות כלכלית. דברים טכניים בשוטף, זה אחותי ובעלה שנמצאים בבית, דברים שהם קצת מעבר, אז זה יותר בידיים שלי שאני עושה את זה. בכל מקרה, כל התנועות הכספיות וכל זה, זה הכל בשיתוף פעולה ובשיח כל הזמן. אחרי הפיגוע החליט שלומי לסיים את שירותו בדרגת סרן בצהל כדי לעזור יותר בבית באותניאל. אני מבין שהמצב בבית לא מאפשר לי את זה, וזה כבר הקרבה שהבית לא יכול לספוג. הבית צריך עזרה, גם בדברים טכניים, ברמה הכי פרקטית של ההתנהלות, וגם זה בדברים מהותיים יותר, של הנוכחות שלי שצריכה להיות שם בשביל האחים ובשביל אימא. בשישי האחרון, כשהיה בדרך לעבודתו בתפקיד רגיש במשרד ראש הממשלה, התנגש מסיבה שאינה ברורה במעקה הבטיחות בכביש 6. הפגיעה הייתה אנושה. במשך יותר מיממה נלחם שלומי על חייו, אך הבוקר נקבע מותו. הוא הניח אחריו את עסקה שאביה נרצח גם הוא בפיגוע, ושלושה ילדים. הקטן שבהם, פעוט, רק בין 3 חודשים. הם ייאלצו להתרגל עכשיו לחיים בלי אבא, כפי ששלומי נאלץ להתרגל בעצמו.
הלילה בחצות יצא לדרך צעד חשוב בנושא שהפך להיות אחד המדוברים בבחירות האלה, שימוש בקנאביס. בעוד פחות מארבע שעות ייכנס לתוקף רפורמת אי ההפללה. רועי ינובסקי כתבנו לענייני משטרה, מה המשמעות של זה בשטח לעומת המצב היום? כן, אז צריך להגיד, קנאביס עדיין יוגדר בחוק כסם שהוא לא חוקי. השינוי הוא באכיפה כלפי משתמשים לשימוש עצמי, במקום אכיפה פלילית, כתב אישום פלילי. יהיו כנסות מנהליים. שימוש עצמי זה מי שנמצא ברשותו עד 15 גרם. מי שיתפס בפעם הראשונה ישלם 1,000 שקלים כנס, בפעם השנייה זה כבר יהיה 2,000 שקלים כנס, אבל כנס מנהלי. בפעם השלישית כבר מדובר בהליך יותר מורכב של סגירת התיק בהסדר מותנה, ובפעם הרביעית זה כבר חוזרים להליך פלילי, כמו שהיה עד עכשיו, עד היום. ונקודה נוספת, במקביל ליישום אותה רפורמה, המשטרה תכניס בקרוב אמצעי חדש לניידות התנועה שיאפשר בדיקות רוק לנהגים לזיהוי קנאביס, בדיוק כמו הינשופים לזיהוי אלכוהול. זה חדש, זה צפוי לקרות כבר בחודשים הקרובים. תודה רבה, רועי. סוזן ותד, בת 39, שגופתה נמצאה אמש ביער בחריש ובה ערב למנוחות. לפי החשד, בעלה ואבי שני ילדיה הוא שרצח אותה. משפחתה אומרת היום שהכתובת הייתה על הקיר ומבקשת מנשים לא לפחד ולהתלונן. אורלי אלקלעי הייתה היום בבית המשפחה בבאקה אל ערבייה. היי ג'מעה, ניידת. וואי אמבולנס. כך הגיעו אמש לסיומם ארבעה ימי החיפושים אחר סוזן ותד בת 39 מבאקה אל ערבייה, שגופתה התגלתה בחורשה סמוך ליישוב חריש. בכינו כולנו, חיבקתי את הילדה, היא כמעט, היא בת 16. הילדה קטן, הוא בשנתיים, עדיין לא יודע מה לעשות. בעלה של סוזן וליד, בן 45, נעצר, בחשד כי הוא שרצח את אשתו ואם ילדיו. זה קרה ביום רביעי, בערב. הוא התקשר לאחותי, לספר לה שהוא לא, שאשתו לא חזרה הביתה. אתה הופתעת שהוא נעצר? לא הופתעתי שהוא נעצר, הופתעתי שהוא רצח אותה. היום אומרים בני משפחתה של סוזן, ידענו על המתרחש וחשבנו שנצליח להשכין ביניהם שלום. היא שיתפה אותנו, אנחנו המשפחה, אבל לא תלה למשטרה. שלמנו ביניהם, עזרנו להם, כל מיני דברים כאלה, שהעניין לא יסתבך, שלא לפרק את המשפחה. סוזן הייתה דוגמה לאישה ששמרה על בית וחיבקה את ילדיה. אף אחד לא ידע עליה, גם כשהיא סבלה, כדי שהילדים שלה לא יחיו בבעיות ובטראומות. מתחילת השנה נרצחו שש נשים, ארבע מהן בידי קרובי משפחתן. איה מסרווה מבאקה אל ערבייה נרצחה באוסטרליה. סווארק בלאווי מאום אל פחם נרצחה בטורקיה, החשודים ברציחתה, אביה ואחיה. פרחי הסרוסי ואחותה לילי פרג נרצחו בארגנטינה, החשוד ברצח, בנה של פרחיה. דיאנה אבו קטיפן מלוד נרצחה יום לפני חתונתה. בבית משפחתה של סוזן קוראים לנשים שחיות תחת אלימות להתלונן במשטרה ולא לפחד. מי שמחביאה, מי שמסתירה, מי שלא רוצה מה שנקרא שערוריות ובדיחות ורוצה לשמור על זה, בסוף, לצערי, היא תשלם ביוקר. תושבי באקה אל ערבייה השתתפו הערב בהלווייתה של סוזן ותד. תשעה ימים לבחירות, הנושא של רצח נשים לא זוכה כמעט לשום התייחסות. בשדולת הנשים אומרים, הגיע הזמן שגם הביטחון שלנו יהיה על הפרק. מפלגות שלא התחייבו להיאבק באלימות כלפי נשים אינן ראויות לקול שלנו. בהחלט. מכאן לימון ראש הממשלה בירושלים, שבו הסתיימה לפני מספר דקות מסיבת העיתונאים המשותפת עם נשיא ברזיל, בולסנארו. עמיחי שטיין כתב התחום המדיני, אתה שם. נגיד, הייתה ציפייה גדולה מאוד שהוא יכריז על העברת השגרירות לירושלים כפי שנרמז, אבל לפחות לפי הביקור הזה זה לא יקרה. נכון, בולסונארו אמר בעבר שזה לא שאלה של האם אלא של מתי, המתי הזה לא יגיע במהלך הביקור הזה. ברזיל הכריזה על פתיחת נציגות מסחרית, טכנולוגית, חדשנות, אבל העברת השגרירות מתל אביב לירושלים לא תקרה במהלך הביקור הזה, למרות ציפייה ישראלית. הסיבה גם החשש מפגיעה ביחסי המסחר עם מדינות ערב, מדובר על יחסי מסחר מיליארדים, ואחרי איומים בברזיל החליטו כרגע להשעות את ההחלטה. אבל מעבר לכך, הביקור מבחינת ברזיל הוא ביקור מאוד כלכלי.
הכלכלי. יש פה כמה וכמה שרים, יש פה יותר מ-100 אנשי עסקים, ובין ישראל לברזיל נחתמו כמה וכמה הסכמים כלכליים. וצריך להגיד, בכל ההקשר של ירושלים, מחר ראש הממשלה נתניהו והנשיא בולסונארו יבקרו בכותל המערבי, הצהרות על ירושלים יהיו שם, אבל בסופו של דבר, כאמור, העברת השגרירות לא תהיה במהלך הביקור. הברזילאים פותחים נציגות, מה שנקרא להרגיש עם, אבל להיות בלי. תודה רבה, מיכאי. בסוף השבוע ציינו בחמאס שנה להפגנות על הגדר שקיבלו את הכינוי צעדות השיבה. מבחינת תושבי עוטף עזה, המשמעות היא שכבר שנה הם מתמודדים עם פיצוצים, בלוני תבערה, וזה חוץ מהרקטות והאזעקות, שזה כבר הרבה יותר משנה. איציק זוארץ ליווה את הילדים ואת ההורים שחוששים שהשנה הבאה תהיה דומה מדי לזאת שחלפה. אל תדאגי, היום את יכולה לישון במיטה שלך, מקווה. אני הולך לישון. עניין החיים שלי. שנאל, בוא, אתה רוצה ששנאל תישן איתך? כן. כן? היא גם מפחדת, נכון? שנאל, בואי, בואי. היא בחרדות, היא צריכה חוסן. בעצם אני הראשון שנכנס לממד, כי זה החדר שלי. נכון, זה החדר שלך, כולם ישנים איתך. לא. לא, לא, אתה אומר משהו. כל פעם שיש איזושהי אזעקה או איזשהו מצב שהוא ביטחוני קצת עולה מדרגה, אתה מרגיש את זה על הילדים. לא כל כך נעים שאתה גר לדעת. זה היה הרגע שבו 3.5 שנים של שקט התנפצו. לכולם היה ברור שמאותו הרגע שום דבר כבר לא יהיה אותו דבר, אבל איש לא באמת הכין את עצמו אז למה שקלטו המצלמות שלנו בשבועות האחרונים, שבהם ליווינו את התושבים בעוטף עזה, ומה שהם מכנים מלחמת התשה שלא נגמרת. אני יודעת שאם יהיה פיצוץ לא ישמעו אותי מדבר. טוב, זה היה חזק ממש. כן. אתה לא יכול לשמוע את זה כבר, זה כל בום הילדים קופצים, לשלוח אותם לפסיבת פורים במצב כזה ולחכות לעשות... זה מצב לא נורמלי מה שקורה פה, לא נורמלי. פעם בלונים זה היה הרוב לשמחה ולימי הולדת ולהפתיע אנשים וזה, והיום זה כאילו לסכנה ולברוח מזה ולהסתתר ותמיד כאילו לדעת להגיד שיש פה בלון וזה. ואת המציאות הזאת אפשר לפגוש כמעט בכל בית ביישובי עוטף עזה, מנתיב העשרה שבצפון הרצועה, דרך נחל עוז שבמרכזה, ועד היישובים במועצה האזורית אשכול ממש בקצה הדרומי. ואפשר פשוט להיכנס עם המצלמה שלנו לבית של משפחת פרץ, ששכחו מתי בפעם האחרונה היה להם יום אחד שלם של שקט. אילו כל יום יש לנו עוד דקה אחת, אבל לפעמים בלילות יש לנו איזה 2-3. פחדתי בהתחלה, ואז התרגלתי לאזעקות שקורות. שגרה שמתערבבת בחירום היא חלק בלתי נפרד מהמציאות המורכבת בעוטף, אבל אפילו כאן רגע כזה הוא יוצא דופן. צעדת האדלוידה המסורתית של קיבוץ קרם שלום הופכת ברגע אחד להימלטות מפיצוצים וגז. תנסו, יש גז מדמיע. תנסו פנימה, יש גז מדמיע. הגז המדמיע מתפזר, אבל מאות אנשי יחידת הלילה של חמאס עדיין מתפרעים קרוב קרוב לחומה הזאת שמקיפה את קיבוץ קרם שלום. משליחים מאות מטעני חבלה לעבר הלוחמים שמאבטחים את הקיבוץ. אנחנו מנסים להבין בעזרת ילדי הקיבוץ איך נראים החיים בתוך קולות הפיצוץ האדירים שכבר הפכו לחלק מהנוף, לפס הקול שמלווה אותם כמעט בכל יום בשנה האחרונה. זה מבחינתי כבר שגרה. אני לא מכירה דרך אחרת לחיות, זה שגרה בשבילי כל הבורמים האלה, הכל. נבלתי כרגע, היה בום, אני ככה. בסדר, אתם יכולים לצחוק, לא כיף להיות פה בגלל כל מה שעזה גורמים, אז טיפה אני רוצה לפרוק את זה ולדבר עם מישהו שאני אוכל כאילו להרגיש יותר טוב, שהלב יהיה יותר נקי.
במקום כל הזמן לחשוב על זה. מספרים שמניבה השנה הזאת מספרים את הסיפור כולו, היא הקשה ביותר שחוו התושבים, אמנם איש לא נהרג כאן, אבל המתח הנפשי הגיע לשיא בלתי נתפס. 27,000 תושבים פנו לטיפול במרכזי החוסן, כמעט חצי מתושבי האזור. שנה עם אירועים עם עוצמות גדולות, שנה שאנשים ותיקים שגרים פה וגדלו פה וגדלו במציאות הזאת, אומרים שזאת הייתה השנה הכי קשה שהייתה להם. אנחנו רואים שגם יש אלינו כמות מאוד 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 גדולה של מטופלים, של פניות, של אנשים שצריכים להגיע לטיפול. אין לנו אפילו מקום לכולם. איך שהיה רחש בצבע אדום, אפילו רחש בתקופה הזאת, היה מפחיד אותי. בעצם זה שאני פה, זה יותר עוזר לי. גם עם הדיבורים, גם עם החיות, זה כאילו, אתה יכול לפגוש את זה גם עם החיות, זה כמו בן אדם. הנשק הפרימיטיבי הזה תחזק היטב את המאבק של חמאס, והוא הלך והשתדרג. תחילה אפיפונים שחובר אליהם פחם בוער. אחר מכן הוגדל הטווח באמצעות בלוני אליום עם מנגנוני בעירה שגרמו לשריפות ענק. בשלב הבא, הבלונים כבר נשאו מטעני נפץ מסוכנים. אתם שומעים בום? יש בום? כן! היא לא מצליחה להתרגל לזה בגלל שכל פעם זה כאילו משהו חדש. פעם זה היה רק הזקות, עכשיו זה גם בלוני תבערה. וגם כל מיני רעשים, כאילו, שאני לא יכולה להתרגל לזה, זה לא נכנס לי לשגרה. וכשאני שומע את הכיפת ברזל, זה עושה לי כאילו יותר כזה פחד, בגלל הרעש, וזה מלחיץ, כאילו. ובחמאס פיצחו את הנוסחה והבינו היטב, הנשק הפרימיטיבי מנצח אפילו פעמיים. הוא גם פוגע בתושבים ומשאיר את ארגון הטרור בתודעה, וגם מגביל מאוד את ישראל, שאינה יכולה לצאת למלחמה בגלל בלון תבערה, או פצצות קול שמשליחים ילדים. אז מה היית מעדיף לא להיות פה, לא לגור בסדרות? אני לא חכילו, כי זה פה זה כל החיים שלי היו. אז זה לא, אני לא חכילו פתאום ולגור, זה גם לא תלוי בי. זה תלוי בהורים שלי. שנה עברה ודבר לא השתנה. ברקע השיחות בין ישראל למצרים נמשכים שיגורי הרקטות לעבר עוטף עזה, ואיתם גם החשש של התושבים שהשנה הקרובה תהיה זהה לזו שהסתיימה. לילות בלי שינה, סופי שבוע מתוחים, וחוסר ודאות יומיומי שתלוי בעיקר בגורם אחד שנמצא מעבר לגדר. עכשיו לסדרת הכתבות שלנו השבוע, המיליון החמישי. 30 שנה עברו מאז התחיל גל העלייה הגדול ממדינות ברית המועצות לשעבר, שהגדיל את מספר התושבים בישראל מ-4 ל-5 מיליון, ושינה מאוד את החברה הישראלית. הערב, הפרק הראשון בסדרה, ריאד עלי חוזר עם העולים לטראומות ולצלקות. תחקיר סווטה ליסטרטוב. זה הגטו הרוסי? זה הגטו הרוסי. אחד הגטאות, כן. כולם פה דוברי רוסית, פחות או יותר. כל הדירות האלה שייכות ליוצאי ברית המועצות? כן, הרוב המוחלט. שכונה יוד גימל באשדוד, כ-30 שנה אחרי העלייה הגדולה מברית המועצות, והשפה הרוסית כאן עדיין השפה הראשונה בפי הבריות. Здравствуйте, добрый день. Телевидение. Здравствуйте. С первого государственного телеканала. Мы живем в Батьяме. Модно руцим. А на ходим горим по, они горят в Батьям. Могим литарях. Модно руцим. Помогаем, приезжаем, к ним нянчимся. Могим, сим бебиситер. А на иврите вы сможете ответить? Я могу перевести. А медебер иврит? Ну, нормально. Не, они хотят, что йоды иврит мауле. Лама там адив медебер бирусит? עם אלי נחט, שעלה בשנת 91 והיום סגן ראש העיר, יצאנו לסיור היכרות באשדוד. זו עם הניחוח של ברית המועצות לשעבר. אז אם ניכנס לפה, משהו מאוד מאוד נהוג אצלנו, זה בובליקים. זה ביבול, לא מייצרים את זה בארץ. אין דבר כזה בעולם, כן? אין אף גלידה, לא של תנובה, לא של שטראוס, כולם מיובא מלטביה, אוקראינה, בלרוס. זה הוותרושקה. סחטן עליך.
זה בחיים, לא ראית דבר בחיים שלך, איך אני איתך? מה זה? נקני גלידה. קוראים לזה פלמביר. זה גלידה לבנה, בלי טעם, משהו מדהים. אתה כל פעם חותך פרוסה כמו נקניק, שם את זה בכוס, וגם חיסכוני וגם הכי טעים שיש. זה עיתונים חינמים. אנחנו בטוח נראה פה תמונות של פוליטיקאים, הנה. אתה רואה? ליברמן, פה עוד פעם ליברמן. זבולון ספייב, איש עסקים, לקח את הגעגועים לאוכל של אימא, צעד אחד קדימה, והקים רשת חנויות המתמחה באוכל רוסי. רשת של 18 חנויות. מפוזר בכל הארץ, רק באשדוד יש 3. רוב הגבינות שאתה רואה פה, מעל 80%, זה הכל מברית המועצות לשעבר. זה נקניק יבש, מייצרים אותו, הוא הולך יותר לבירה, גם ככה זה נקרא נקניק לבירה. עשרות אלפי העולים המגיעים מברית המועצות גודשים את נמל התעופה בנדידת עם שאינה פוסקת לרגע. יותר מכל העליות, העלייה מחבר העמים בשנות ה-90 התאימה להגדרה שובר שוויון. יותר ממיליון אנשים בעשר שנים שינו את פניה של ישראל, חברתית, כלכלית, תרבותית, גם פוליטית. כל רופא שלישי במדינת ישראל הוא רופא דובר רוסית. מה היה עושה ההייטק הישראלי? האקדמיה. אנחנו צריכים שם. או שזה היה הרחוב הזה. פשוט לא הייתי פה 28 שנים, אז קצת מתבלבלת. הנה, מצאנו. יש. עכשיו הרחוב הזה נראית לי בסדר גמור. בשבילי זה רחוב טוב, שקט ויפה. ואז חשבתי שזה פשוט, מצטערת להגיד את זה, שזה פשוט חור של העולם, שאני לא אשרוד במקום כזה. מיד אחרי שעלתה, שקעה אליס בדיכאון ושכבה כמה חודשים במיטה. בישראל, זה, חשבתי שזה משהו אחר, שזה המקום שבאמת, מחכים לנו, אומרים, תחזרו הביתה, זה הבית שלכם. אז חזרתי, חשבתי שאני חוזרת הביתה. בזיכרון שלה צרובה חוויית הניכור והיחס המזלזל, המתנשא של הישראלים כלפיה. אני נכנסתי לאוטובוס לאיזה מין טיול לירושלים, והנהג אמר, אני לא מרשה לאכול, אתם עכשיו תוציאו את הסנדוויצ'ים שלכם ויהיה פה ריח של נקניק, אז לא. זה היה גזענות שרוסי, שזה משהו, זה משהו מגעיל, זה משהו זבל. זבל. כדי להתפייס עם עצמה ועם החוויה הישראלית, אליס סיימה לימודי קולנוע והפיקה סרטים תיעודיים, בעיקר סביב חוויית הקליטה. החלטתי למצוא את כל מי שטס איתנו באותו יום ולגלות מה עלה בגורלנו. ובגורל המדינה שבה אנו חיים. בסרט הזה, געגועים ליום המחר, היא חזרה אל האנשים שעלו איתה, ממש באותו המטוס, לישראל. איך מגדירים להיות ישראלי? אני גרה פה, אני ילדתי פה 4 ילדים, אני גידלתי אותם, 2 מהם כבר היו בצבא. אני מתכוונת למות פה, אז אני חושבת שאני ישראלית. את אליס פגשנו עם קורה ביתה. קורה נולדה כאן בישראל, באיכילוב. עדיין היא גדלה בבית עם ניחוח סובייטי חריף, הסוחב בשקט את הטראומה של העלייה הבהולה משם. איפה לא גדלה אותך כישראלית? איפה לא גידלה אותי כישראלית? בזה שכשהולכים ברחוב, מדברים ברוסית ואומרים שלא יבינו. שטובנס ניפונילי. והם צברים והם ישראלים ואנחנו לא. וכשיש עברית בטלוויזיה, מחליפים ערוץ, וכשיש עברית ברדיו, מחליפים תחנה. אני לא אכלתי בחומסי עד גיל 18. וואו. הם לא הבינו. אני מדברת רוסית ברחוב, כי אני לא מתביישת לדבר רוסית. ואני לא משנה את עצמי בשביל שיקשיבו שאני משהו אחר ממה שאני כן באמת. בשנים האחרונות כתבה אליס שני ספרים כדי להשאיר את הזיכרון שלה חרוט על נייר,
והם נכתבו ברוסית, תורגמו לעברית. כתבתי את זה ברוסית כי כך הרגשתי, וחוץ מזה הכל מתרחש במוסקווה, זה היה גם הגיוני. אלס, המזרחיים לא כותבים בערבית. אז שהתחילו. לגמרי. שהתחילו. הם כותבים בעברית כי הם הפכו לישראלים בהוויה שלהם. את עדיין כותבת ברוסית. נכון. הרוסית שלי טובה יותר מעברית שלי, אז חבל לעשות משהו בחצי יכולת שלי. וכשסיימתי לכתוב, כתבתי את זה לילדים שלי, אז מיד רציתי לתרגם את זה לעברית. שלום. שלום. מה נשמע? כל דבש. היי, זה הסטודיו? כן. זויה צ'רקסקי, סיפור הצלחה. כשעלתה בשנת 90, היא נקליטה בבית הספר תלמיילין, והם עטפו אותה בבועה אינטלקטואלית שהגנה עליה מפני המגזריות הישראלית. ההפתעה הגדולה כשעלינו לארץ זה היה שפתאום גילינו שאנחנו לא יהודים. כאילו, אמא שלי חצי יהודיה, אבל בצד לא נכון, ואבא שלי יהודי. אז שם זה לפי אבא, אז שם הייתי יהודיה, ופה פתאום נהייתי לא ברור מה, כאילו אוקראינית, כאילו, קצת מוזר לי להיות אוקראינית, כן? הציורים של זויה מוצגים בתערוכות היוקרתיות ונמכרים בכל העולם. גם היום היא מתעסקת רבות בזיכרון הסובייטי שלה, והיא מניחה את הכל על השולחן. בציור הזה, המזרחי, הקורבן והרוסיה הזונה, במרכאות, נמצאים במפגש אלים. הצופה פה, כאילו, צריך לצאת הכי מבולבל מהציור הזה, כי הוא... מי הגזען בו ומי קורבן הגזענות? כולם. אני חושבת שגם הבחורה הזאת היא קורבן הגזענות, אבל גם האיש הזה הוא קורבן הגזענות, והוא מעביר את האלימות הזאת שהוא חווה הלאה. את יצאת מברית המועצות. כן. ברית המועצות יצאה ממך? לא, מה פתאום? זה אי אפשר להוציא. זה נשאר שם תמיד. וזה בקטע של זיכרונות או בקטע של זהות? בקטע של דרך מחשבה. כאילו, תכלס אני רוסיה, כי התרבות שלי רוסית, כאילו, אז... עדיין מגדירה את עצמך כרוסיה? אני חושבת שכן, נולדתי כאילו רוסיה, למרות שאין בי טיפה של דם רוסי, אבל זה יצא ככה. להרבה עולים, החוויה המכוננת בישראל הייתה הירידה הפתאומית במעמד. לאוניד היה שם מבקר אומנות שקוע בלימודי הדוקטורט שלו בישראל, הפך לקברן. אתה יכול לשתף אותי בהרגשה, מה עובר בראש? לא, אני בכיתי, אני בכיתי, אני ראיתי את הדברים האלה, אני נפלתי. אני לא יכלתי להסתכל על זה, ועד היום שאני זכר על זה, שאני ראה בחלומות, בשינה, אז אני לא יכול אפילו לנשום. היום לאוניד, בן 72, שומר בבניין משרדים בתל אביב. אני מקבל משהו מביטוח לאומי, וזה לא מספיק בשביל החיים. ואת הזמן הפנוי בעמדת השמירה, לאוניד ניצל לטיפוח הכישרון המולד שלו, כתיבה, שלושה ספרים מאחוריו, אמנם נכתבו ברוסית, אבל כולם תורגמו לעברית וזכו לשבחים. מכרו 10,000 עותקים. 10,000 עותקים? כי 10,000 עותקים. שזה הרבה. הרבה. בשביל ישראל זה כמו מיליון, בשביל רוסיה או אמריקה. אומרים לך שאתה סופר גדול, ומצד שני אתה עובד כשומר. אני מאמין שיש לבן אדם יש גורל. אני מבין שאני לא יכול לשנות אף סנטים בדרך גורל שלי. זה משהו יש לי. אם לחיות ככועס כל הזמן זה וזה, אז זה פיצוץ לבריאות. אני מקבל מה שיש לי. אנחנו עליית נקניק. כי אנחנו היינו שם רעבים ובאנו פה לאכול נקניק. אז נדבר על זה, זה גזענות, אין לזה שום מילה אחרת. גזענות. ועכשיו כשאומרים שצריך לבדוק DNA, האם האנשים האלו שבאים, האם הם היהודים האמיתיים, אז מה, זה לא אותו דבר? זה פשוט לוקחים את זה עד הקצה. בפרק הבא. Сейчас как раз я думаю о том, как я могла бы себя применить в Израиле. Поэтому точно не могу сказать, в течение какого времени, но в конце концов, наверное, да.
אזרחי טורקיה הולכים היום לקלפיות, אמנם מדובר בבחירות מוניציפליות, אבל זה מבחן כוח משמעותי מאוד לארדואן, שיעיד על הכיוון שאליו הולכת טורקיה. שלום ורדי. שלום דוריה, כן, את יודעת, כל עיני העולם כמעט נשואות עכשיו לאנקרה ואיסטנבול. למה? זה בעצם מבחן כוח, זה בעצם משאל עם על שלטונו של ארדואן. הוא מושקע בזה לגמרי, הוא עובר ארבעה מקומות בכל יום, בכל ערב, כדי לנסות ולהבטיח ניצחון. ולמה? כי הוא יודע שהפסד באנקרה ובאיסטנבול, הבירה הפוליטית והבירה הכלכלית תרבותית של איסטנבול, למעשה יחליש אותו מאוד. יש אפילו מדברים בטורקיה על תחילת הסוף של שלטון ארדואן, אם הוא מפסיד שם, אנחנו עוקבים אחרי התוצאות. יתרון קל מאוד לארדואן באיסטנבול, 50-47, יתרון קל מאוד לאופוזיציה, 50-48, באנקרה. אם הוא מפסיד באחת מהם דוריה, מדברים על תחילת הסוף של ארדואן. אגב, הוא ימשיך ולהילחם, הוא כבר הודיע שהוא ינסה לפטר את ראשי הערים החדשים אם יבחרו מהאופוזיציה, הוא יתפור להם תיק, אבל מה שחשוב זה המגמה, מה שחשוב זה שזה נותן כוח לאלה שמאמינים שאפשר לנצח אותו, ואולי אפילו יביא להקדמת הבחירות, העיניים לטורקיה, אני מניח שבעוד שעה-שעתיים תוצאות סופיות. תודה רבה, מואב. עכשיו אל המוסף כאן כלכלי. הפעם ננסה לבדוק למה נכשלה התחבורה השיתופית בישראל. אפליקציות ישראליות של תחבורה שיתופית כובשות את העולם, אבל דווקא בבית אין הענות. במשרד התחבורה הבטיחו כבר מזמן לקדם את הנושא, אבל בינתיים הנהג הישראלי נוסע לבד ומשלם יותר. הכתבה של עמית תומר וליאל קייזר. רוצים לעקוף את הפקקים וגם להרוויח קצת כסף על הדרך? בקרוב תוכלו לעשות זאת. לפני כשנה, משרדי התחבורה והאוצר יצאו ביוזמה להפחית את פקקי התנועה. סוף סוף, שנים אחרי שזה הפך למנהג בעולם, הם אישרו להפעיל גם אצלנו תחבורה שיתופית. אמצעים כמו קארפולינג, או מנגנונים כמו ויה, ועד למנגנונים שאנחנו כולנו מכירים כמו אובר וליפט, מאפשרים תחבורה זולה, מהירה, זמינה, יחסית בטוחה. הכבישים שלנו הם העמוסים ביותר מבין מדינות ה-OECD. רק בין 2016 ל-2017 עלו על הכביש יותר מחצי מיליון כלי רכב חדשים. לפי משרד האוצר, הזמן שאנחנו מבזבזים בעמידה בפקקים במצטבר עולה למשק 15 מיליארד שקלים מדי שנה. אם שום דבר לא ישתנה משמעותית ומהר, ב-2030 זה כבר אמור לעלות לנו 25 מיליארד שקלים כל שנה, וזו הערכה שמרנית. ברגע שמספר האנשים בממוצע ברכב יהיה גדול יותר, זה עשוי באופן מאוד משמעותי להפחית את הפקקים. ברגע שתהיה תרבות כזאת ויהיו התמריצים הנדרשים, אנחנו יכולים להפחית את הפקקים באופן משמעותי, כשזה יבוא ביחד כמובן עם התחבורה הציבורית. אבל בדיקת כאן חדשות מעלה שהחזון הזה עדיין רחוק מלהיות המציאות בכבישי ישראל. בדקנו אצלנו וארצות הברית בעזרת כתבתנו דניאל זירי איך שירות הקארפול הנסיעה המשותפת עובד. אז אצלנו בניו יורק קיימת כבר 5 שנים אפליקציית ויה, סוג של מונית שירות, שיתוף נסיעה עם עוד תושבים כאן. האפליקציה הזו מאפשרת למיליוני תושבי ניו יורק ממש לזוז מנקודה א' לנקודה ב' ברחבי העיר במחירים מאוד זולים. האמריקנים כבר מכירים את השירות הזה היטב. בארצות הברית, הקארפול הפך לאמצעי התחבורה המרכזי של רבים, כשאחת השחקניות המרכזיות היא ויה, חברה שמייסדיה הישראלים. מחוץ לעדשת המצלמה, המושב האחורי מלא, כל נוסע ממתין לתורו להגיע ליעד. We are always busy in Monday to Thursday. The weekend only it's not too much busy. Okay. Thank you very much. All right, you too have a good day. אז לצורך ההשוואה, את הדרך חזרה מכיכר קולומבוס למקום שהייתי בו לפני כן, אני עושה במונית צהובה רגילה. אני יכולה להגיד לכם שהתיישבתי במונית הזו לפני פחות מדקה. רק עברנו כמה מטרים ואני מסתכלת על המונה, הוא כבר מראה 7.30 דולר. ויה היא אולי made in Israel, אבל הישראלים לא נהנים ממנה. במשרד התחבורה אפשרו רק לנהגים שממילא עושים דרך מסוימת לאסוף נוסעים. אנחנו יודעים לכך שנעשים הרבה פעילות ומשקיעים בחסימה במניעת התחבורה השיתופית. כדי שלא כל אחד יחליט להפוך לנהג מונית במסווה של תחבורה שיתופית, הגדירו במשרד התחבורה כללים שמבדעים שהנהגים לא ירדו
ירוויחו כסף, אלא רק יחסו חלק מעלויות הנסיעה. כל נהג יכול לאסוף נוסעים פעמיים ביום לכל היותר, למשל בדרך לעבודה ובחזרה, וניתן לגבות עד 2 שקלים לקילומטר בלבד, כשהסכום הזה מתחלק שווה בשווה בין כל הנוסעים ברכב. כבר מעל 3 שנים אני כל יום נוסע בבוקר וחוזר בערב עם נהגים שמשתתפים בשירות. אם חיפשתי לאיזשהו יעד שהוא פחות מקובל, אז הסיכוי שנמצא איזשהו מישהו שייסע בשעה הזאת הוא נמוך יותר. אז האם התחבורה השיתופית מצליחה לגרום לנו לוותר על הרכב הפרטי ולהצטרף לנסיעה של נהגים אחרים? לוותר על הנוחות ועל האפשרות לשיר בכל רם ולהכניס אנשים זרים לרכב? בואי נבדוק. הורדנו את אפליקציות הנסיעה השיתופית שפעילות בישראל וניסינו להשתמש בהן. מבקש איסוף ממש עכשיו ב-3:40. לפי האפליקציה יש 3 אנשים שאולי יסכימו לנסוע איתנו. עמית חיפשה נהג שיאסוף אותה ממרכז עזריאלי בתל אביב לעבר התחנה המרכזית בעיר. נראה שווייז לא מצאו אף נהג שמוכן לבוא לקחת אותי. ואני חיפשתי נוסעים שהצטרפו אליי לאותה נסיעה בדיוק. שתי נוסעות פוטנציאליות שאנחנו עדיין מחכים, אולי מישהי מהן תרצה לנסוע איתנו. נסיעה משותפת עם אדם שאת לא מכירה, יש לו כל מיני עלויות, לא תמיד מתחשק לך לעשות את זה, וצריכים להיות תמריצים שיעודדו אותך לעשות את זה. בוא. סליחה? לתחנה מרכזית, כמה זה עכשיו? אין לי מוניות, אני צריך להיות ליד הים. איפה? תגיד לתחנה מרכזית, כמה זה עכשיו? בינתיים אף אחד לא רוצה לנסוע איתי. קנה ימינה. האמת שזה קצת מעליב אפילו. זה לא מראה אף אחד, זה קצת משעמם. אפשר לומר שהניסוי שלנו הוכתר ככישלון חרוץ, אבל לא לגמרי. יש טרמפיסטית שרוצה להצטרף אלינו. שלום. בסופו של דבר, לפחות הגענו ליעד. גם זה משהו. עמית תומר, את לוקחת אותנו לשווי האדיר של האפליקציות האלה. ערב טוב, דוריה. אז כמו שראינו בכתבה, הפעילות בעולם של חברות הנסיעה השיתופית, אובר וליפט פורחת. בסיפור ההצלחה הזה, שווה הרבה כסף. חברת ליפט, שהונפקה בבורסה בנאסדק רק בסוף השבוע, שווה שם היום כבר קרוב ל-27 מיליארד דולר. אובר נערכת להנפקה בחודש הבא, והערכות הן ששוויה יעמוד על, תקשיבי טוב, יותר מ-100 מיליארד דולר. אבל דוריה, לא בטוח שההצלחה המסחררת הזאת קולעת למטרה, שהיא צמצום הגודש בכבישים. מחקרים שנערכו בארצות הברית הראו שהאפליקציות מושכות עליהן משתמשים רבים שכלל לא השתמשו קודם ברכב פרטי, כלומר, הם לא מפנים שום מקום בכביש. כך למשל, בדיקה שנערכה ב-2017 בוושינגטון, סיאטל, בוסטון, ניו יורק, סן פרנסיסקו ושיקגו, הראתה כי 49-61% מהנוסעים בתחבורה השיתופית היו בוחרים בהליכה, באופניים או בתחבורה ציבורית, אם השירות לא היה קיים. מנגד, בליפט טענו כי באותה השנה 250,000 מלקוחותיהם ויתרו על שימוש במכונית האישית בזכות החלופה שהם מציעים. בכתבות הבאות בפרויקט ננסה להראות איך אפשר מצד אחד להפוך את התחבורה השיתופית בישראל לאטרקטיבית ומשתלמת יותר, אך גם לדאוג שהשינוי בתרבות הנסיעה, אם יתרחש, לא ישיג את התוצאה ההפוכה. תודה רבה, עמית. פסח מעבר לפינה, ובמשרד החקלאות לא משוכנעים שיהיו די ביצים לספק את הביקוש לארוחות החג. הפתרון, יבוא ביצים מחול, צעד שנתקל כמובן בביקורת חריפה של המגדלים המקומיים, הטוענים שהמניע פוליטי. הכתבה של מיכל וסרמן. הלולנים זוהמים. שר החקלאות אישר יבוא של 75 מיליון ביצים, בטענה שאחרת יהיה כאן מחסור לקראת חג הפסח. אבל המגדלים טוענים שהמהלך מיותר ויביא לקריסתם. אנחנו נייצר עודף בעצמנו. הוספה של עוד ביצים ביבוא ייצור כאן כאוס. בישראל 3,000 מגדלי ביצים, 2,000 מהם בגבול הצפון. באביבים 105 משפחות מתפרנסות מהלול. המנהרות לא מטרידות אותי. מה שמטריד אותי היום זה המנהרה שחופר לנו משרד החקלאות. הם מוגבלים במכסות גידול שקובעים מועצת הלול ומשרד החקלאות. כמעט שליש מהלולים בארץ שודרגו בשנים האחרונות בעלות של מיליוני שקלים כדי לעמוד באמות מידה בינלאומיות. המגדלים לא מבינים מדוע יש מי שחושבים שהתרנגולות תוצרת חוץ יטילו ביצי זהב.
הביצה הישראלית היא הביצה הטובה ביותר, מהטובות ביותר בעולם. הביצה הזו, שהוטלה היום, מחר עם המדף. ביצה מיובאת, שזו ביצה שנסעה 26 יום עד שהגיעה למדף, 10 ימים עד שהגיעה לנמל, ואחר כך יש לה 16 ימי מדף. בשבוע שעבר פורסם בידיעות אחרונות ציטוט של מנכ״ל משרד החקלאות, מעדיף לאכול ביצי יבוא, שליש מהלולים בארץ נגועים בסלמונלה. מנכ״ל משרד החקלאות פועל ממניעים פוליטיים גרדה. הוא אינו מעורה בענף הזה כלל וכלל. הוא בהחלט חושף את עצמו לתביעת הוצאת דיבה מצד המגדלים על הטענה הזו. ומה עם שאר התבשילים לחג הפסח? שבועיים וחצי לפני החג מעריכים במשרד החקלאות כי לא צפוי מחסור של פירות וירקות, למעט בצל שבו יש חוסר קיצוני עולמי. בצל היה עולה 1.5 שקל, היום בצל 7 שקלים. משרד החקלאות נערך לקראת חג הפסח הקרוב ובא, הוא בדק את מצב השוק ומצב התוצרת החקלאית שהעם ישראל יוכל לקנות במקולות. ולכן פתחנו מספר מכסות ליבוא של בצל ללא מכס. גם החמאה שהמצוקה בהספקתה מורגשת במקומות רבים בשבועות האחרונים, עשויה להרוס את הפסח למשפחות רבות. 20.5. עובר, יש לך אבינה שלמה. גברת, את לא קיינתי צוות פה. אני לא צריך להפוך את עצמי. אין מה מריח, אצלי רק תרי. שתי לירות. שתי לירות? גברת, חמאה זה לא תעשיתי באף מקום. שר האוצר חתם על פטור ממכס ליבוא חמאה, אבל מגדלי הביצים שעברו בשנים האחרונות כברת דרך בתחום גידול הביצים, אומרים שהתוצרת המקומית טובה היום בהרבה ממה שהיה כאן בעבר. השלב הבא במאבק, בגץ. יש משברים קשים בחקלאות בכלל ובאזורים האלה בפרט. זה פשוט לגזרום לנו זקים כלכליים חד משמעי. שר החקלאות ומנכ"ל משרד החקלאות יעסקו בשיפור הפרנסה של חקלאי ישראל, ולא בפוליטיקה זולה שמובילה למשבר ולפגיעה בענף מרכזי כזה, ל-2,000 משפחות בגבול הצפון. עכשיו לפרויקט מסע מקומי. יפעת גליק יוצאת לסיבוב בערי ישראל לקראת הבחירות. היום אפולה. בבחירות הקודמות הלכה בירת העמק עם הליכוד. מה יצביעו שם בעוד 9 ימים? הנה הכתבה. שלום. אמרתי, הנה נשים נחמדות, אני אפנה אליהן. כן. ורציתי לשאול, במי אתן תומכות? אבל אני תומכה עכשיו, אז חכו רגע. לא, אני מנגבת לעצמי. הייתי מצביעה איפה תבחר לשים את כדור הפלאפל שלך? אני? בוא נגיד לך איפה. איפה הוא נמצא פה בכלל? מי זה? שים אותו פה מהר הבא, אחי. לא טוב לגנץ? מה איתו? לא יודע, רוצה לשבת בצוהר, אני חושב, לא? חס ושלום. מי דרי? הוא רק עכשיו יצא, כבר הכנסו אותו. אל תדאג, לא יחניתו. מתלבט איתו קצת. היי, בלי סלט, בלי סלט. תקשיב לי, חמוד, תקשיב. יכול לעשות לי בלי סלט? אני הולך איתו. אני איתו. אוקיי. מי זה איתו? גנץ. הוא קיבל כל אחד. ברוכים הבאים לאפולה, בירת העמק, שנוסדה כבר ב-1925. 49,000 תושבים על פני 29,000 דונמים. אם את שואלת אותי, אף אחד לא צריך להיות ראש ממשלה. כולם רמאים, נוכלים, שקרנים, וכל אחד יש לו אינטרס משלו. זה, אני יכול להגיד לך, שהוא ביבי נתניהו. אין שני לגיד. מה את אומרת? חייב מישהו כאילו, אבל... את לא הולכת להצביר? לא, אני לא. אפולה בחרה בפעם הקודמת מחל ובגדול, 44%. למקום השני הגיע המחנה הציוני 11%, ואחריה בפאר קטנטן של 20 קולות, ישראל ביתנו עם אביגדור ליברמן. שעשים כמה כדורים, לא כדור אחד. איפה? למה? מה שהוא עשה בתגובה האחרונה היה 100%. אז אתה בוחר ראשו? אני רק הוא. מהססים בין גנץ לביבי, אבל משום מה נראה לי שאני הולך עליו.
על דרעי. אחד, שתיים, שם לב? אז במי בוחרות ובוחרים התושבות והתושבים באפולה להיות ראש הממשלה הבא? באפולה מסתמנת מגמה ברורה ולפי הליכוד בראש, 46.5%. למקום השני, בפער עצום, מגיעה מפלגת כחול לבן בראשות גנץ ולפיד, עם 15%. הימין החדש בראשות בנט ושקד כמעט לא מורגש, 5%. מתחרה בו ישראל ביתנו של ליברמן עם 4%, בדיוק כמו כולנו של כחלון. 4%. אפולאיות, מי לא עבר אצלכן את אחוז החסימה? הנה שימו לב. זהות בראשות משה פייגלין, גם גשר של אורלי לוי אבקסיס, איחוד מפלגות הימין, גם היא בחוץ, והעבודה של גבאי מאבדת לחלוטין את אמון התושבות והתושבים. ועכשיו אנחנו ממשיכות. שלום אדוני, מה שלומך? אפשר להתארח אצלך? אתה נוסע? אין מי שייצג אותנו כמו שצריך. זה פוסט ראשונה לגבאי. מאז 1993 נותר רצח ורדית בקר קנות בגדר תעלומה, עד שבתחילת החודש הוא פוענח. גיא זוהר, ערב טוב, מחר בשטח הפקר, אתם מביאים פרטים חדשים. ערב טוב. מחר בשטח הפקר על פיצוח הרצח של ורדית בקר קנות. רצח שלא פוענח 26 שנים. היו חשודים שנחקרו ושוחררו, לא היה קצה חוט אפילו. אבל טכנולוגיה חדשה והרבה עבודת רגליים הביאו את המשטרה לשים יד על חשוד אחרי כל כך הרבה שנים. איך המדע פתר את החידה הבלשית? מה עבר בינתיים על המשפחה שמדברת לראשונה אחרי מציאת החשוד? וגם סיפורו של בן הזוג של ורדית מאותה תקופה, הוא חוזר ומשחזר את אותו יום נורא של רצח ואת הימים הנוראים אחר כך שבהם הוא היה לרגע גם חשוד בעצמו. שטח הפקר מחר אחרי המהדורה, הנה קטע קצר. את זוכרת את היום שבו ורדית נעלמה? עניתי בצבא, ישנתי, באו העירו אותי. אמרו לי, לא חזרה הביתה. הבנתי. הבנתי שהיה משהו לא בסדר. ברור. Waited for Vardy to come. Keep phoned her parents a couple of times. I told me she wasn't there, she might be a bit late. A dark descended. Just like waiting, waiting. And then about 7 o'clock, her father said something's wrong. היה טלפון והיה קול של דייב שפשוט בהלה נוראית שוורדית is missing, וורדית is missing. תפסתי אוטובוס לקריית ענבים כדי לראות אם אפשר לעזור בחיפושים. We jumped in a car from the kibbutz and drove down to Tel Aviv and started looking around all the places, went to the camera obscura. I took her to all the places that we'd been together and went round there. She has just vanished. לי היה ברור שמשהו רק קרה. היא לא הייתה בורחת מהבית, היא לא הייתה נעלמת. בכלל לא הייתה כזאת, היא ב-27, את בורחת מהבית? עושה בלגן, מה פתאום? איפה ראו אותה בפעם האחרונה? בטרמפיאדה, איפה שהיא עמדה, שראו אותה. החקירה העלתה שוורדית לא עלתה בסופו של דבר על אוטובוס הביתה, אלא עצרה טרמפ. עדי הראייה ציינו שברגע שוורדית הרימה את ידה, הגיחה סוברו לגאסי לבנה שחתכה נתיבים כדי לעצור לה. היא עלתה והתיישבה במושב האחורי. האם הכירה את הנהג? האם היה זה מישהו מעברה? למשטרה היה קשה אז לדעת. עדי הראייה ציינו את ההתנהלות המוזרה של הנהג והביעו דאגה שרק לא יעצור ויזרוק אותה איפשהו, אמר עד אחד לשני. זה מחר בשטח הפקר עם גיא זוהר. עכשיו במעבר אחד, מה שנקרא לאירוויזיון, לפני 3 שנים ייצג סרגי לזרב את רוסיה בתחרות, כמעט זכה, השנה הוא חוזר, מאחוריו הדת מעריצים עולמית, ושיר שמציב אותו במקום השני בטבלאות ההימורים. שני נחשוני, כתבת התרבות שלנו, פגשה אותו. No, I can't stay here longer. השם החם של אירוויזיון 2019 הוא סרגי לזרב.
דמות מוכרת בעולם האירוויזיון ומחוץ לו, שהשנה זה יהיה ניסיונו השני להביא את התחרות לרוסיה. The video is that we all have our fears in our minds and some of them came from our childhood. So in the end of the video, like I fight with the fears and won. And win the whole fears and regrets. All our fears sometimes became our screams, you know. לבד מפחדים וחרדות, לזרב גם צריך להתמודד השנה עם ההשוואה להופעה הקודמת שלו באירוויזיון 2016. They already started to compare the my song, so for me the big competition between me 2016 and me in 2019. For me this is the reason to show myself from a different side. It will be different, completely different. I don't want to copy myself. Last time was like very like up-tempo song, very like pop, Europop. This song this year more like a soundtrack for the movie, you know? It sounds like this. ב-2016 הוא נחל הפסד צורב כשהגיע למקום הראשון בהצבעות הצופים בבית, אבל גם זה לא הספיק לו כדי לנצח בתחרות. באוקראינה, שבאותה שנה שלחה שיר פוליטי ואנטי-רוסי, בעקבות כיבוש חצי האי קרים, הביאה את התחרות לקייב. If I was number one on bets, and this year I became again one of the favorites in the bets, and but this time I feel absolutely calm about it. I'm focused on my performance. I'm focused on my song. אם יש דבר אחד שהוא כן לוקח איתו מהניסיון הקודם, זה הצוות שלו, שזכה לכינוי צוות החלומות. This is like my lucky team, our dream team. We had a great performance, I think. Philip Kirkorov, very well-known artist in Russia, in Israel also, and post-Soviet Union countries. He's my friend, and he's a producer of the whole thing. לישראל הוא הגיע אחרי שבוע הופעות צפוף בגרמניה, ונחת הישר לצילומי הגלויה בירושלים. נו, мы уже в Иерусалиме. I can tell you that was a lot of jumping. So that's it, that's what I can't tell you anymore. And my legs are so tired. I can't even walk now the next day. Do you have a great place for a massage? לזרב הוא אומן מוכר בקרב חובבי האירוויזיון, אבל לא רק. וברחובות ירושלים גם נתקל בלא מעט ממעריציו. So many like people was coming to me and asked their autograph, like take a picture, and they were not only Russian. And actually for me it's a good opportunity to thank everyone who supported me and voted for me. בזמן הקצר שלו כאן, לזרב גם הספיק ללמוד מילה או שתיים בעברית, הוא מנצל את הידע שלו להודות לציבור הישראלי בשפת המקום. תודה רבה, שלום. And פוגס. Want me to teach you something? Yes, please. מה המצב? מה המצב? אחי. מה המצב, אחי? עכשיו את החזית, שלום שרון וקסלר. שלום. עוד לא לשאול אותך על הבחירות, נכון? לא, זה עוד רחוק. שאלו אותי, אבל זה עוד רחוק, זה עוד רחוק. טוב, אנחנו בחגיגת חורף, לא יודעת, כל הזמן מליני, ואומרים לי, די, שהחורף הזה יסתיים. חברים, זה חגיגה, זה כיף מאוד גדול. ובכל מקרה זה אוטוטו יסתיים, אז את יודעת, אין מה להתלונן. תראי את התמונות הנפלאות האלה שמגיעות מהצפון, כל פעם שיורדות כמויות גדולות של משקעים, פשוט תענוג לראות את זה. ובאמת, זה מאוד מאוד כיף לראות את הכמויות האדירות האלה של המשקעים, וגם אמרנו שהשנה הזאת כמויות אדירות נכנסות לכנרת ועוד ייכנסו בעקבות כמויות המשקעים האלה שירדו וימשיכו לרדת ויורדות כרגע רק בצפון. חסות ונראה בדיוק מהן הכמויות. מיד. התחזית בחסות. מחסני תאורה מאירה את החג בקולקציית פסח מעוצבת וחגיגית. חורף קיץ סתיו אביב. כבר 50 שנה שקבוצת מזרחי ובניו בונה בלי הפסקה ברחבי ישראל. אז הבטחנו כמויות, אז בואו נראה מה הכמויות שירדו, וזה הכמויות שירדו בעצם מאתמול עד היום, ב-8 בערב. תראו מה קורה במרום גולן, 99 מילימטרים, ויש לנו עוד את הלילה ויש לנו את מחר. זה עוד לא הסתיים, ואלה כבר הכמויות. ככל שבעצם מגיעים יותר לאזור המרכז, הכמויות פוחתות.
בואו, זה בנגבה, 45 מילימטרים, זה גם מאוד יפה. צובה, הרי ירושלים, 40 מילימטרים, כמויות מאוד יפות, וזה עוד לא יסתיים. הלילה ימשיך לרדת גשם, גם בצפון, גם במרכז, מדי פעם, לא רצוף, טמפרטורות נמוכות, מאוד מאוד קר. אנחנו בטמפרטורות של חורף, 6 עד 7 מעלות בערים, 12 עד 13 לאורך מישור חוף, 9 בצפון הנגב, 13 מעלות באילת. מחר הגשמים מתמקדים בעיקר בצפון ולאורך מישור חוף, יכול לרדת גם בערי המרכז, אבל פחות, שם הרבה פחות משמעותי, טמפרטורות אבל ממשיכות להיות נמוכות, 9 עד 12 מעלות בלבד בערים, לאורך מישור החוף, 14 עד 16, בצפון הנגב, 18, באילת, 22 מעלות, והנה התשקיף שלנו שמראה שהכל משתנה בימים הקרובים, אז מחר עדיין יום של גשם, בעיקר בצפון ובחוף, יום שלישי, גשם רק בצפון, בשאר האזורים כבר מסתיים כמעט לגמרי, יום רביעי, בשעות אחר הצהריים יכול להיות דווקא בדרום, חמישי, שישי, חוזרים לשגרה. אני זוכרת הכל. תודה רבה. תודה. התחזית בחסות. מחסני תאורה מאירה את החג בקולקציית פסח מעוצבת וחגיגית. חורף קיץ סתיו אביב. כבר 50 שנה שקבוצת מזרחי ובניו בונה בלי הפסקה ברחבי ישראל. סיימנו, נודה לליאת מרבר גנות על התרגום לשפת הסימנים. ב-10:40 רומי נוימרק תהיה כאן עם חדשות הלילה. עכשיו תוכניתו של רוני קובן, יוצאים מהכלל, להתראות לכם ערב טוב.